יש כאלה שרואים רק רוני וטום. הנה, אני אומר לך עכשיו. לא מכירים את זה. מכירים אותי בתור רוני. ברור, אמרו אותי בטלוויזיה. אתה עכשיו קיבלת מלא כסף מקניון להביא קהל, ומרשים לך להשתמש בפלטפורמה אחת. להביא את הקהל, לספר את שמגיע לקניון, מה הפלטפורמה? קודם כל אני לא אשתמש במשחק, כי אני לא יכול. אין לי איפה. אני לא יכול באמצע סדרה לעצור הכל ולהגיד מה ירד גנביר? יאללה מי. שירים. אני יכול לעשות את זה. אבל זה הפקה. לא. אני רוצה פרופר להביא לקהל, לקהל, שיראו לך כסף. להביא קהל. אז האפליקציות החזקות בלהביא קהל זה יוטיוב וטיקטוק. נכון לעכשיו, נכון אליי. יוטיוב וטיקטוק. אבל צריך פה אחד. טיקטוק מביא קהל יותר בוגר. קהל שלא בהכרח הוא 100% הקהל שלי. אתה מבין? כי יש את הדף שנקרא for you, וקופץ למי שקופץ. אז עם מה נשארנו? בן אדם בן 30 יכול לבוא לדפדף נכון. עם מה נשארנו? אז בגדול, אם אני רוצה הופעות, אני אפרסם את זה גם בטיקטוק, אני אפרסם באינסטגרם. אחד, אפליקציה אחת. אני אלך על יוטיוב. אני אסביר לך למה. כי זה 100% קהל שלי. אתה עונה לך ונבהלו. זה פתאום קצת נשיב לברכה, אתה מבין? זה 100% קהל שלי, וזה 100% קהל שהוא בא להופעות, צופה בסרטונים כי בא לו לצפות בסרטונים. כי יוטיוב יש לך מלא תמלילים, מלא כותרות, ובסופו של דבר ילד בא ובוחר את הכותרת שלך. פעם ראשונה שמישהו יושב פה ומצליח להסביר את ההבדלים בין הפלטפורמות. פעם ראשונה. באמת? פעם ראשונה. ותראה, ולפני 10 דקות אמרת יוטיוב בדיחה והכל, ועדיין בחרת את יוטיוב בפלטפורמה שיודעת להניע את הקהל הכי טוב. אני מסביר לך, זה הנושא שלנו. ולמה היא יכולה? כי בסוף הקהל שלך, הוא אומר, 100% הקהל שלי, הוא בחר בך. בטיקטוק הוא לא בוחר אותך. יש לך 100 אנשים, הוא לא בחר. 50% מכירים אותך מלפני, 50% לא מכירים אותך מלפני. כבר ירד לך חצי. ובטיקטוק יש גם קהל יותר בוגר. 25% מכירים אותך ילדים, 25% מכירים אותך מבוגרים, ומבוגרים לא יבואו להופעות שלך. אני אומר לך, הסדרות, ומתוך זה יש כאלה יכולים לבוא, לא יכולים לבוא, נשארת עם 10%